בשליחות, בשליחות של צביקה. תמיד כשמגיע לך מלצר במסעדה, למי אתה אומר תודה? לשף שבישל או למלצר? טוב, בוקר טוב, שלום לכולם. אם כן, הנושא שלנו שפתחנו בו שבוע שעבר הוא הנושא של עסקת החלף, מה שקראנו לו. זאת אומרת, מי שאין לו דף, יש פה דף עם שני צדדים. כן, עסקת החלף, שמשמעות הדבר שרובן מוכר לשימון איזשהו דבר, איזושהי סחורה, כאשר הם מסכמים ביניהם שבאיזשהו שלב שימון ימכור בחזרה את הסחורה הזאת לראובן. והשאלה היא, במצב הזה, האם... לא, דפסי, לא, זה לא זה. והשאלה היא, האם במצב הזה אנחנו רואים את זה כשתי עסקות מכירה, ואז אין בזה שום בעיה, או לא כעסקת מכירה, אלא בעצם כהלוואה של כסף. כי אפשר פה בעצם לראות את זה כהלוואה של כסף, שכאשר ראובן מכר את קרקע, לצורך הדוגמה, לשמעון, אז מי קיבל פה את הכסף? ראובן קיבל כסף. אחר כך, אחרי חודשיים, שמעון מוכר בחזרה את הקרקע הזאת לראובן, אז בעצם ראובן מחזיר את הכסף. כן? אז אפשר לומר שאין פה מכירה, יש פה איזו הלוואה, כאשר הקרקע הזאת משמשת יותר כמשכון, או משהו משום זה, מסוג זה. ויש פה נפקא מינה מאוד גדולה. האם אנחנו מגדירים את זה כשתי עסקאות של מכירה נפרדות, או שמגדירים את זה כהלוואה? נציין שתי נפקמינות. נפקמינה אחת, מה קורה במקרה שיש התייקרות? יש התייקרות בזמן, כן, בין הזמן שבו ראובן מכר לשמעון, לבין הזמן ששמעון מוכר בחזרה לראובן. אם יש התייקרות, אז ואנחנו נראה את זה, אם נראה את זה כשתי עסקות מכירה, אין בעיה. מכר לו במחיר כזה, הוא מוכר עכשיו במחיר כזה. אבל אם נראה את זה בעצם כהלוואה, אז מה קורה פה? כן, כאשר ראובן מכר לשמעון, כאשר ראובן מכר לשמעון, אז לצורך הדוגמה, נניח ראובן קיבל 100,000 שקל, לצורך הדוגמה, כאשר שמעון מוכר לראובן, היות שהקרקע עכשיו התייקרה, אז עכשיו שמעון, אז עכשיו ראובן ישלם לשמעון 120,000 שקל. אז יש פה בעצם, אם נראה את זה כהלוואה, יש פה ממש ריבית. נפקמינה שנייה לגבי אכילת הפירות של הקרקע. בכל פרק הזמן הזה שבין המכירה הראשונה למכירה השנייה, מי אוכל את הפירות? אם נאמר שזה שתי עסקאות מכירה, הרי שמי יאכל את הפירות? שמעון שקנה את הקרקע, הוא יאכל את הפירות עד שהוא מוכר את זה בחזרה לראובן. אבל אם אנחנו נאמר זה לא שתי עסקאות מכירה, זה בעצם הלוואה. בעצם הקרקע נשארת כל הזמן שייכת לראובן, שהיא עתידה לחזור אליו, היא כל הזמן שייכת לו. ואז יוצא שאם שמעון יאכל את הפירות, יש פה ריבית. יש פה ריבית שראובן נתן לו, שהרי הקרקע של ראובן, ראובן מאפשר לשמעון לאכול מפירות הקרקע בלא תמורה, זה ריבית שהוא נותן לו בתמורה להלוואה שהוא קיבל. אז יש פה נפקא מינה מאוד גדולה איך לראות את העסקאות האלו. כן? נראה את פסק הרמב״ם ש, כן, כמו במקרים לא מעטים, מעורר קושי שלכאורה סותר את עצמו. תראו את הרמב״ם במקום מספר 2. הלכות מלווה ולווה פרק ו' הלכה ה'. המוכר בית או שדה, ואמר המוכר ללוקח, לכשיהיו לי מעות, תחזיר לי קרקעי, לא קנה, וכל הפירות שאכל ריבית קצוצה, ומוציאין אותם בדיינים. מה אם כן הסיכום כאן שהיה? ראובן מוכר קרקע לשמעון, והמוכר ראובן אומר ללוקח, כשיהיו לי מעות, אז אני אשלם לך ותחזיר לי בחזרה את הקרקע. במצב הזה פוסק הרמב״ם שהקרקע לא נקנית. וכל הפירות שאכל דהיינו, אם שמעון יאכל מן הפירות, זו ריבית קצוצה, ומוציאים אותם בדיינים. מה? כשאומר לו, כשאתה תחזיר לי את הקרקע, הוא קבע גם את המחיר. הכסף, לא סכום. יש הבדל. הוא לא כתוב באיזה סכום. אוקיי. כשיהיו לי מעות. אז
מה? אולי זה יהיה לפי המחיר שהקרקע באותו זמן, מי אמר? לא כתוב באיזה מחיר. אם זה באותו מחיר שהקרקע תהיה באותו זמן, אז אפשר לראות את זה כשתי מחירות, זהו. אבל זה לא נכון, כי הרמב"ם פוסק, וכל הפירות שאכל ריבית קצוצה. כלומר, שמעון שקנה את הקרקע לתקופת הביניים הזאת, הפירות שהוא אוכל באותה תקופה זה ריבית. מה זה אומר שזה ריבית? זה אומר שלמי שייך את הקרקע בעצם? שייך את הגורם, זאת אומרת, זה לא מחירה. זאת אומרת, זה לא מחירה. רק אני חושב שרמב"ם כאן מתכוון כשהיה מחיר שאומר לו, אני אחזיר לך באותו מחיר. אז יכול להיות... לא, התכוון לחורבן. הרמב"ם לא ציין את המחיר. האם הוא חייב להחזיר? הוא לא ציין את המחיר. הוא לא ציין פה מחיר, לא דיברו על מחיר. זה הנקודה. בסוף. לא, כן, זה לא דיבור על מחיר, לא דיבור בשום מחיר, מה? חייב להחזיר אותו לחיים. נכון, זאת השאלה, נכון, זה מלקוח מהגמרא שהיינו שבוע שעבר. לא כתוב פה לגבי מחיר, מסתבר שהמחיר יהיה לפי המחיר של הקרקע בשעה שהוא מחזיר. לא לפי המחיר שהוא קנה את זה. לא, אני חושב שהרמב"ם באמת, אני חושב שסביבי יש באותו מחיר, אבל בלב תישאר. נכון, ברור. לא, מה שאמר רוצה לומר, שאם היו מתנים שהמחירה החוזרת תהיה במחיר אחר, אז זה לא נחשב כהלוואה, זה נחשב שתי מחירות. אתה שולח מרוב, אני לא יצאו, אבל אפילו אם בסופו של דבר זה אותו מחיר, יש נהווה יצאו. כן, לא, בסדר, אני מסכים לגמרי, אבל מה שרוצה לומר אמנון, שאם היו מתנים שהמחירה החוזרת תהיה במחיר החדש, אז גם לא תהיה בעיה של הפירות, זה מה שהוא רוצה להגיד, לא תהיה בעיה בכלל. לא של הפירות ולא של זה, כי אז זה מחירה גמורה. אני אומר, יש פה, אתה יכול לומר, אולי, אבל זה לא כתוב ברמב"ם, לא כתוב ברמב"ם, הרמב"ם לא דיבר בכלל לגבי המחיר. לא דיבר בכלל למחיר. לפי הפירות, אין פה קניין בכלל. נכון, לא קנה, לא קנה. נכון, ברור, ברור, הרמב"ם מפורש לא קנה. מתי כן קנה? אבל אם אמר לו הלוקח מדעתו, אם אמר לו הלוקח מדעתו, כשיהיו לי מאות, אני אחזיר לך, כשיהיו לך מאות, כן, אני אחזיר לך הקרקע, זה מותר, הקרקע זה מותר, והלוקח אוכל פירות עד שיחזיר לו מאותיו, כשזה יוזמה של הלוקח מדעתו, כלומר אין פה בעצם איזה משהו מחייב משפטית. אפשר לכפות עליו. אי אפשר לכפות עליו, נכון? הלוקח מחויב לעמוד בדיבורו, אבל זה דבר שאכיף מבחינה משפטית. אז פה באמת אני רואה את זה כמחירה גמורה, ולכן כאן הפירות שהוא יאכל עד אותו זמן, הם שלו, אין פה שום בעיה של ריבית. כך יוצא. זו אם כן הלכה אחת ברמב"ם. מה אתה אומר? מה אלי, מה אתה אומר? הגמירות דעת צריכה להיות דף של המוכר, יותר מאשר של הקונה. פה, הוא אומר שהוא יסכים שיהיה לו, אבל יכול להיות שהם גילו דעת בכלל של המוכר. הפוך, אם המוכר לא התנה, זה אומר שמחירתו של המוכר הייתה פה מחירה גמורה. הלוקח עושה לו ג'סטה. הלוקח אומר לו, אני אסכים להחזיר לך. אבל היות שהמוכר לא התנה, אז יש פה גמירו דעת מלאה, זה בדיוק הנקודה. כשהמוכר מתנה, אז אני אומר, יש פה ראייה, העובדה שהוא התנה, סימן שלא הייתה לו גמירו דעת. הוא לא רצה למכור בעצם, הוא רצה רק לקבל זה כאשראי זמני. הרי אמרנו, תראו, נקודת המוצא היא שבעצם כל פעם שאדם מוכר קרקע, למה אדם מוכר קרקע? אדם מוכר קרקע כסף, אדם מוכר קרקע כסף, נכון? אז לכן ממילא, אם זה מכירה גמורה, אז אומר שעכשיו אין פה הלוואה. אם זה מכירה לזמן, אז בעצם מה המשמעות של הדבר מבחינה עסקית של המוכר? הוא בעצם רוצה הלוואה. הוא בעצם רוצה הלוואה, הוא צריך כסף, אבל הוא צריך כסף לפרק זמן קצר, יחסית, כן, או פרק זמן מסוים, הוא אומר, אני רוצה אחר כך להחזיר לך. זה בעצם מבחינתו של המוכר, הוא רואה את זה כהלוואה. אבל יש מצב שלא יהיה לו את הפירות, אז הוא לא ייקח את זה בחזרה. מה לא יהיה, למי לא יהיה את הפירות? הוא אומר, שיהיה לי כסף, נכון. שיהיה לי זה, אז אני אחזירם. שתי שאלות, קודם כל, אם לא יהיה לו, הוא לא יחזיר לו. הדבר שלי, מה זה כאן להחזיר? הוא צריך להגיד קורא עם חזרה, מה זה להחזיר? ההפך, לפי מה שהרמב"ם פוסק, באמת המילה להחזיר היא מילה מתאימה מאוד, כי בעצם אין פה מכירה. אין פה מכירה, נכון? אבל אם לא יהיה לו את התנאי הזה, זה תנאי מתאים. אם אין לו, אז בעצם מתי יתברר, יכול להיות, עד יום מותו, רק אם ימות, לכשימות ולא יחזיר, אז הקרקע נחלטת לקונה. נכון? ככה יוצא. אבל כל חייו, היות שהוא לא קצב זמן, כל חייו עדיין יש לו את האופציה להחזיר את הכסף ולקבל את הקרקע חזרה. ומילא כל חייו של המוכר אסור לקונה לאכול פירות. זאת אומרת, אם זאת האופציה, אני מוכר לך, ויש לך אופציה. או לקונה או למוכר, אתה מבין בסוג העסקה. יש לך אופציה, אתה מבין חזרה, ואין מחיר מוגדר.
או אם המחיר יעלה עד כך, אני רק אעשה את זה, אני קורא. אוקיי, ומה קורה בינתיים? למי זה שייך בינתיים? לפני מימוש האופציה, למי זה שייך בינתיים? למי זה שייך בפרק זמן עד מימוש האופציה? למי זה שייך? יש פה שתי שאלות, יש פה שתי שאלות. תראו, השאלה הראשונה, למי זה שייך, אם זה שייך למוכר לקונה, וגם, גם נאמר, שייך לקונה, השאלה כשהוא ממש את האופציה, אם ממש את האופציה, אם זה עכשיו מתבטא למפרע, או רק מכאן הוא לאבא, זו עוד שאלה. כן? יש פה, כמה אופציות ש... האופציה המחירים הוא קבוע מאוד. מה? האופציה אומרת שכאשר נפקע לדיונת מסוימים, אתה קונה בחזרה, זה מחיר קבוע. 100%, אבל קונה חזרה? קונה חזרה או לא קונה חזרה? זאת השאלה. קונה חזרה, זאת אומרת שבאותו זמן זה היה שייך לקונה? לא, זה מדי שתי פעולות שונות. יפה, אוקיי. אז הרב לא פוסק ככה. הרב לא פוסק ככה, נראה אבל... מה? זה בזה, נכון, נכון. קנייה חזרה זה לא... כי זה באמת מוגדר כקנייה חזרה. אבל ראינו ברמב״ם, לא ככה. הרמב״ם אמר לא ככה, הרמב״ם לכאורה אני אומר. כי נראה אחר כך הלכה אחרת ברמב״ם, לכאורה. הרמב״ם במינוח שלו הזה דיבר על אופציה כזאת, נכון? זה אופציה גם כן. והרמב״ם לא ראה את זה כשתי מכירות, אלא ראה את זה בעצם כהלוואה. לא כשתי מכירות, ראה את זה כהלוואה. עכשיו, יש אבל הלכה אחרת ברמב״ם. הלכה הרמב״ם בהלכות מכירה, פרק י"א, ביום הבא כותב הרמב״ם. מי שיקנה לחברו, פרק י"א הלכה י', מי שיקנה לחברו, ויתנה עליו על מנת שתיתן מקח זה או תמכרנו לפלוני, או לצד שלישי, אם נתנו או מחרו לאותו פלוני קנה, ואם לא, קיים התנאי ומחרו לאחר, או שלא מחרו ולא נתנו בזמן שקבע, לא קנה. פה לא היה מכירה בתנאי, שהתנאי היה למכור את המקח לצד שלישי. אז מה אנחנו אומרים? כאן היות שהתנה תנאי במכירה, אז כמו בכל תנאי, אם קיים את התנאי, המכירה תקפה. אם לא קיים את התנאי, המכירה לא תקפה. רובן מוכר לשימון קרקע, הוא אומר, אני מוכר לך את זה על מה שתמכור ללוי. אז אם שימון מכר את הקרקע ללוי, אז כל העסקה המשולשת הזאת היא בתוקף. אם בסופו של דבר שימון לא מכר ללוי, אז מי שייכת עכשיו הקרקע? לרובן. לרובן, לא היה כלום. יפה. עכשיו ממשיך הרמב״ם, וכן המוכר או הלוקח שהתנו שיחזיר לו המקח בזמן פלוני, או כשייתן לו המעות, הרי המכר קיים ויחזיר כשהתנה. מה פוסק בו הרמב״ם? הפוך. הפוך. מפורט פוסק בו הרמב״ם, שאם המוכר, אם רובן התנה עם שמעון, שיחזיר לו המקח בזמן מסוים, או כשייתן לו המעות, אז מה הדין? המקח קיים עד אותו זמן. המקח קיים. וכן, עכשיו תראו לך י' א'. אבל ההבדל בכל זאת, מה ההבדל? בזמן פלוני. מה? בזמן פלוני. אתה מדייק פה משהו, למרות שאני אגיד לך, תראה, יש לך דף אלי. אתה מסתכל, אוקיי. אז תראה שם, שלכאורה, יש מה שאתה אומר, כי יש מי שרצה לומר ככה, אסמה אומר מה שאתה אומר, אבל יש פה קושי מסוים, כי כתוב בזמן פלוני או כשייתן לו המעות. משמע לכאורה פשט הרמב״ם, שהאפשרות שיחזיק כשייתן לו המעות היא לא מוגבלת בזמן. יש פה שני דברים נפרדים. או בזמן פלוני, שאז באמת זה זמן, או כשייתן לו המעות. ואז זה כמו פעם קודמת, ואז זה כן סותר. אוקיי. הלכה י' א', בוא נראה הלכה י' א'. לפחות על הזמן הפלוני הזה, יכול להיות שזה... אולי, למרות שהוא, כשהוא אומר, ניתן לו המעות, נראה שהוא לא קוצב את זה בזמן. אבל מה שאתה אומר זה בסדר, כי אסמה אומר כמוך. אסמה אומר כמוך. המקום, תראו בבקשה, הלכה י' א'. מחר קרקע לחברו, והתנה המוכר ואמר ללוקח, כשיהיו לי מעות, תחזיר לי הקרקע. תחזיר לי הקרקע זו, הרי הפירות של מוכר. זה מתאים למה? זה מתאים, לא למה שכתוב הלכה י', זה מתאים למה שכתוב בהלכות מלווה ולווה. זה לכאורה ממש סותר את ההלכה הקודמת. זה מתאים למה שראינו במקור 2, נכון? אבל זה לא מתאים למה שראינו בהלכה י', נכון? מחר לו סתם, ואמר לו הלוקח מדעתו, כשיהיו לך מעות תביאם לי ואני אחזיר לך קרקע, הרי התנאי קיים והלוקח אוכל פירות. אז זה ממש מתאים למקור 2, נכון? אבל תראו את הסוף. ואין בזה אבק ריבית, שהרי מדעתו חייב עצמו בתנאי זה. לכאורה, אני אומר, זה לא הכרחי, אבל לכאורה אפשר לדייק מהרמב״ם, שמה שהרמב״ם בהתחלה אמר, הרי הפירות של מוכר,
אז לכאורה אפשר לדייק מהרמב״ם שאז יש רק אבק ריבית, לא ריבית קצוצה. כי בסיפה אמר הרמב״ם שאין אבק ריבית. משהו שברישא יש אבק ריבית. ככה לכאורה. ואז זה סותר. לא הכרחי, בסדר. אפשר להגיד שזה, התכוון לומר שזה ריבית קצוצה, ומה שאמר אין אבק ריבית, כלומר אפילו אין אבק ריבית. אפילו אבק ריבית אין. אבל, אוקיי, בסדר, בבקשה. אבל בכל אופן, הלכה יהוד א' דומה להלכה למקור שתיים, סותרת לכאורה הלכה יהוד. זה תמוע מאוד, איך הרמב״ם סתר עצמו בשתי הלכות זו אחר זו. לא, כן, אז בעצם שצריך ליישב את הסתירה. איך ליישב את הסתירה? אז אסמה כיוון לדעתו של אלי, כן? ואסמה אמר ש, כן, שיש, יש, השאלה פה היא שאלת הזמן. שאלת הזמן. וזה גם קשור למה שאמרת עוד לגבי אופציה שקוראים זמן. אומר אסמה מקום מספר 4. נראה, דהי, או כשייתן לו המאות, קאי אמה שכתוב לפני כן בזמן פלוני. כלומר, במקור 3, בהלכה י', מה שהרמב״ם אמר בסוף הלכה י', כן, וכן המוכש או הלוקח שיתנו שיחזיר לו המקח בזמן פלוני, או כשייתן לו המאות, זה לא שני מקרים שונים. לא או בזמן, או כשיחזיר לו המאות לא קשור לזמן, אלא גם כשיחזיר לו המאות זה קשור לזמן. אז מה שני המקרים? אז הוא אומר, אחד זה במתנה ואחד זה במחירה. שניהם מתייחסים לזמן, מה שאמר איתן לא אמרת, הכוונה היא שתהיה מחירה. מה שאמר ברישה זה בלי מחירה אלא במתנה. אבל שניהם מתייחסים לזמן. כן, נראה את זה בפני עוד פעם מקור 4. נראה דהי, או שייתן לו המאות, קרה מה שקטע לפני כן, בזמן פלוני. ואחי כמה. הן שיתנה, שייתן לו המקח במתנה בזמן פלוני, או שיתנה במחירה. או שיתנה במחירה. כשיחזירנו לא בזמן פלוני, ועד אותו יום יהיה השדה בידו בקניין גמורה, ומשום מה הכי מותר לאכול הפירות וליהנות ממה שקנה, ולא גרד אל התנה על מנת להחזיר בזמן פלוני. הרי הסברה אומר, יש פה הרי לכאורה דבר פשוט. אנחנו מכירים כולנו, כן, שאפשר להתנות, לתת לולב, ואתה למדת להחזיר. אז מה מעמדו של הלולב לפני שהחזיר? למי הוא שייך? לנותן או למקבל? ודאי שזה, אחרת, אם לא היה שייך למקבל, המקבל לא היה יוצא בזה ידי חובה. הרי ככה הוא יוצא ידי חובה. ראובן נותן לשימון אתרוג ביום הראשון של סוכות, במתנה על מנת להחזיר, ושימון יוצא בזה ידי חובה. ואחר כך מחזיר לו. אז זאת אומרת שמפורש אם כן, שבמתנה על מנת להחזיר, הדין הוא שעד שמחזיר זה שייך למקבל. רק אם הוא לא יחזיר בסוף, אז כל העסק מתבטל, מתברר שמעולם זה לא שייך למקבל. כלומר, אם שמעון לסוף לא יחזיר לראובן, יתברר שלא שייך לראובן. לא שייך לשמעון. אבל אם שמעון יחזיר לראובן, אז עד שיחזיר לו זה שייך לשמעון. כמו כל מתנה בתנאי. אז לכן ברור לנו שכאשר המוכר מתנה עם הקונה שיחזיר לו, זה אם כן מתנה גמורה בידו של הקונה עד שיחזיר. ושייך כסף הוא כאן לו. זה לא חשוב, זה לא משנה. מה זה משנה עם הכסף בלי כסף? מה זה חשוב? מה זה חשוב? אני מסכים לסברה שלך. לא, אני מסכים לסברה שלך שהיה מקום לחלק. אני מסכים לסברה שלך שהיה מקום לחלק. כן? אני אסביר אולי, אסביר למה שאמנון אומר. יש פה סברה של אמנון. רוצה לומר דבר כזה. רוצה לומר, אנחנו צריכים לראות מבחינה מהותית מהי העסקה שנעשית. כן, מה בעצם כוונת הצדדים? הרי פה בסופו של דבר צריכים לרדת לכוונת הצדדים. מה כוונת הצדדים? אז ברור לנו לחלוטין שכאשר ראובן נותן לשמעון אתרוג ביום הראשון של סוכות, כן, מתנה להחזיר, מתכוון לומר שזה קנוי לשמעון עד אותו זמן, והעסקה היא עסקה של מתנה עם תנאי. זה ברור לחלוטין. על זה ויכוח, זה אף אחד לא יחלוק על זה. אבל בעסקות שאנחנו מדברים עליהן כאן, פה יש פה כסף גם שניתן. ואז, כמו שפתחתי ואמרתי, כל אדם שמוכר משהו, למה הוא מוכר, במיוחד כשהוא בא בקרקע, למה אדם מוכר קרקע? הוא מוכר קרקע כי הוא רוצה כסף. הוא רוצה כסף. השאלה, אז בדרך כלל במחירה רגילה, הוא יודע שהוא עכשיו מתנתק מהקרקע, ומקבל את הכסף, עכשיו יש לו כסף במקום קרקע. בעסקה כזאת, שהיא עם, עם, עם התנאיה כזאת שאפשר יהיה לקבל חזרה, אני יכול לראות את זה שבעצם כוונתו של המקבל, של המוכר, שהמוכר, שקיבל כסף, כוונתו היא בעצם מקבל כסף לזמן קצוב. זה בעצם הלוואה. בעצם הלוואה. וכל הפטנט הזה עם הקרקע זה היה רק כדי שיסכימו לתת לו, אולי זה כביטחון וכן הלאה. בעצם זה הייתה הלוואה. זה אפשר לומר כאשר מדובר בעסקה שיש בה כסף. אבל כשנותנים אתרוג, אין פה כסף. אז ברור ש... מה הם עשו פה? מה הייתה כוונתם? אין לך אפשרות אחרת לפרש את כוונתם, אלא
במצב כזה שיש פה מתנה גמורה בשביל להחזיר. אז לכן אני מסכים מאוד שהיה מקום לחלק בין הדברים, ואנחנו נראה בהמשך שיש דעות בפוסקים שחייבים לעשות את החילוק הזה. אבל אסמה לא קיבל אותו. ואסמה אמר זה לא משנה, כן, כמו שמצאנו במתנה רגילה על מנת להחזיר, ולא חילקנו כסף בלי כסף, זה נחשב כמתנה. כמו כל תנאי, מה בעצם רוצה לומר פה אסמה? על מנת להחזיר זה לא גרם מתנאי אחר. כמו כל תנאי שאתה יכול להתנות במחירה, שמשמעות הדבר שהמחירה בתוקף, אלא שיש חובה לקיים את התנאי, והמחירה מותנית בקיום התנאי, אז גם במצב הזה. זה מה שרוצה לומר אסמה. אני מסכים מאוד שהיה מקום לחלק את הסברה של הסברה יפה, ונראה אותה בהמשך שיש מהפוסקים שחייבים לומר את הסברה הזאת. איך אסמה מיישב את המונח מתנה עם תמורה? זה לא מסתדר. מתנה... לא, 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 למה? איפה מדבר מתנה עם תמורה? יש פה שני דברים נפרדים. לא, הרב אמר שאם בדין מתנה, יש פה תמורה, המוכר קיבל כסף. נכון, נכון. נתינה, זה לא מתנה. אוקיי, מתנה, בסדר. מתנה, תיקח במובן הזה של מתנה במובן של נתינה. לא מתנה במובן של מתנה בניגוד למחירה, אלא נתינה. הקנאה, הקנאה, בסדר? אוקיי, זה הכוונה. בסדר, נסכים. מבחינה לשונית נסכים להבדל. מקבל את הדיוק. אבל... בסדר גמור, 100%. האסמה אומר לנו פה, שיש פה בעצם הקנאה על מנת להחזיר. עכשיו, הקנאה יכולה להיות בתמורה ויכולת לא בתמורה, זה לא משנה. הקנאה יכולה להיות, הקנאה על מנת להחזיר. מה פתאום, לא נכון? השאלה היא בהחזרה. לא נכון. מה? סליחה. זה לא נכון. הקנאה, לא מכירה. הקנאה. הקנאה יכולה להיות בתמורה, יכולת לא בתמורה. הקנאה, קניין. יכול בתמורה, יכולת לא בתמורה. יש הרמב"ם מדבר עליו. אז אני, שנייה, רק רגע, אני אסביר. אז אם כן, הסמה לא מבחין בין הקנאה בתמורה לבין הקנאה לא בתמורה. האסמה בא ואומר, כמו שמצאנו במתנה על מנת להחזיר, שיש פה הקנאה, כן, ועם תנאי, אני רואה את זה כהקנאה עם תנאי, אז גם כשזה מדובר בתמורה, גם כשזה במחירה, זה אותו דבר, זה הקנאה עם תנאי. ולכן כל עוד שהתנאי, כל עוד שהקונה עומד בתנאי, ומה הוא התנאי? להחזיר? כן? אז זה שייך לו. זה הכוונה. זה הכוונה. אוקיי. אם כן, אני חוזר לדברי הסתם. כן? ולא גרע ממתנה מעט להחזיר בזמן פלוני, משום מה חיסיים וקטע. בשני המקרים, המשפט של הסתמה שלו, משום אחי מותר לאכול לפירות, אין לו משהו קטן, לא יכול להיות שום מדובר בלי כסף. כי אם זה בלי כסף, אין שום בכלל משום אחי. מה אין? אין משום אחי, אם זה בהקטע. מה אין? מה? אין משום אחי אם מותר... המכר קיים ויחזור... משום אחי, בגלל שיש פה הקנייה. יש פה הקנייה גמורה, הקנייה עם תנאי. הקנייה עם תנאי, מה זה משנה הכסף? יש פה הקנייה עם תנאי. אפשר להקנות במתנה גם? כן. אני רוצה לתת לבן שלי... אני רוצה לתת לבן... מה התרחיש הרמב"ם מדבר? התרחיש, יכול שני דברים. יכול שני דברים. אני יכול לתת לבן שלי לגור חודשיים בבית שלי, בסדר? אם מתנה איתו שאחרי חודשיים יחזיר לי חזרה. אז זה הקנייה גמורה. הקנאה גמורה, וזה שלו במשך החודשיים האלו, ואחר כך אומר, ואני יכול להקנות לך, ולכן ממך אני אקח כסף. ואני אומר, אני נותן לך כסף על החודשיים האלו, מה זה משנה? מה מכתוב הזה בכלל משהו? זה נותן מתנה לך וחוזר, מה הבעיה? אין ריבית כי אין כסף. אין בחלת פירות ריבית כי אין כסף. מה אכפת לי? מה רמב"ם מדבר על זה בכלל? לא, ברור, סליחה, יש פה מילה גדולה, רגע, סליחה, יש פה גם שאלה של גזל, לא רק של ריבית. גזל, אני נותן לך? למי זה שייך? למי זה שייך? איזה אחד מחלתי, גם אם זה לא שייך. מה זה מחלתי? זו השאלה בדיוק, זו בדיוק השאלה. זו בדיוק השאלה. קיבלת את זה מתנה ועשית מזה עסק או משהו. לא משנה. והיה כסף. השאלה אם זה ריבית. נכון, גם יכול. זו השאלה. לא, אבל למי זה שייך? מה פוש? זה מה ש... למי זה שייך באותו זמן? למי זה שייך באותו זמן? למי זה שייך באותו זמן? אני יכול, בוא נאמר כך, אני יכול אחר כך, בתוך, אחרי חודש להחליט שאני נותן את זה למישהו אחר? אני אחר או לא? יש לך תנאי, שאומר לך, תחזיר לי עוד... זאת אומרת, זה שייך לך? זאת אומרת, למרות שלא קיבלתי תמורה, למרות שהתמורה היא משהו צדדי, לא קשורה לעניין. ואם הבן הזכיר את זה במשך החודשיים וקיבל כסף, זה שלו, זה לא ריבית. נכון, נכון. לא צריך להגיע להזכיר, עצם השימוש שווה כסף. לא יכול להגיע להזכיר. עצם השימוש שווה כסף. בסדר. אבל אם לא היה כסף בהתחלה, אין משמעות לריבית. בסדר, אבל הרמב"ם, תשמע, מקור שלוש הוא לא הלכות מכירה. לא, זה לא יכול להיות מלווה, זה יכול להיות מחירה. צריך לדעת למי שייך את הקרקע באותו זמן. מה זה משנה? אין ריבית על איזה שריבית.
למי שייכת? יש הרבה נפקמינות לשאלה למי שייכת. מה שהתקבל אומר רמב״ם מקח זה, מקח זה במתנה? מה? אומר רמב״ם, יש יקנה לחברו ויתנה למד שתתן מקח זה. איך מקח זה במתנה? מקח זה מסעור, מקח, מקח זה... מקח זה מכירה, אתה לא מקבל את אסמה, אתה אומר שאסמה, אתה לא היחיד שלא מקבל אותו. בסדר, גם מחנפה לא מקבל אותו. לא, אני מקבל את אסמה, אני חושב לדבר על מתנה בהחזרה, לא בהתחלה. מה בהחזרה? אסמה דיבר, שיחזירו את זה מתנה, בסדר. כן, זה מתנה. הבנתי. בהתחלה עם מקח, ואחרי תחזירו מתנה. כן. למרות שהקנה, למרות שהמילה שהקנה, כשכתוב הקנה, הקנה, הקנה זה לא חייב להיות. מי יעשה כזאת? הוא אומר משפט מילה הבאה, מקח. מי יעשה אבל כזאת עסקה? מקח, מקח זה לא חייב להיות. מה? זה פחות הגיוני. מקח זה לא חייב להיות. מי יעשה כזאת עסקה? איך כתוב? ישלם ויחזיר לו. פרשת השבוע. מי יעשה כזאת עסקה? השמחה. שישלם ויחזיר לו את זה במתנה, מי יעשה כזאת עסקה? יותר הגיוני שייתן במתנה לתקופה. איך פרשת השבוע? פרשת השבוע. אשר לקחתי מיד האמורי, בכלל מה זה לקחתי שם היה? מה זה היה עם הכסף? מה? לקחתי, לקחתי, רואים מכאן שלא חייב להיות בכסף. כן, כן, כן. איפה כתוב מחירה? מחר לא בא איתו. לא, זה בהלכה י' א', אני מדבר על הלכה י'. הלכה י', הלכה י'. כן, דוד, דוד. לפי שיטת עצמה, מה התקבל בתקופת הביניים? האם הקרקע הזאת, תראה, הוא חייב להחזיר אותה. השאלה היא, זה לא מוסרי שאני מתחייב להחזיר לך, או שזאת חובה, או שאם אין התנאה, אז אני מביא למה. אבל אם יש התנאה, אם יש התנאה, זה כמו להחזיר יורש אחר יורש. כשאני לא חייב, אז זה חובה מוסרית, לא חובה של שלום. אני אגיד לך מה שיהיה במצב הזה, לכאורה. אם הוא יסתדר בחובות, יוכל עכשיו הנושה לקחת את הקרקע, אבל הוא יוכל להשתמש בה רק עד הזמן שבו הוא חייב להחזיר. כי אני אגיד פשוט, כי אם הוא לא יחזיר, זה בעצם לא שייך לו בכלל. אז מלכתחילה כל היכולת לגבות לא קיימת, כי זה מכירה בתנאי. התנאי הוא שיחזיר. אם לא קיים את התנאי, אין מכירה בכלל. אז לכן, האופציה היחידה שלו להשתמש, הוא יוכל עכשיו להשתמש, והשימוש הוא שווה כסף, אז ככה יוכל עכשיו לחסות חלק מהחוב, אבל כשיגיע הזמן, יצא להחזיר. לא גרם מהבעלים משימון. הרב מבין את מה שאומרת שההלכה י' מדברת על מתנה? שתי אפשרות, בין זה ובין זה. תראה אחר כך מפורש, אם נתנו מחרו, גם אחר כך כתוב. אוקיי. טוב, משמח יסיים וכתב בזה דהמכר קיים ויחזור כמו שיתנה. מה שאין כן, אני בשורה, במקור 4, שורה שנייה מהסוף. מה שאין כן, כשלא קבע לו זמן. אלא מחר לו השדה ויתנה עם הלוקח די יחזור לו השדה כל זמן שיביא לו מהותיו, דזה אין שם מקח עליו כלל, אלא הלוואה הוא. ולכך אסור ללוקח לאכול פירות מהשדה. כלומר, זה אם כן מה שרוצה לומר, זה אם כן, זה ההבדל, בין קצב וקצבן לא קצב. זה שיטת עצמה. פוסקים אחרים לא קיבלו את החילוק הזה, כמעט זה קצת דחוק ברמב״ם, בגלל שלכאורה מדברי הרמב״ם בסוף על החיות, נראה שיש פה שני מקרים. מקרה אחד שכותב זמן בזמן פלוני, ומקרה שני שאומר שייתן לו מהותיו, שזה מקרה אחר. אז פוסקים אחים אמרו משהו אחר. והסתמכו מחנה אפרים, וגם גדולי תרומה, אמרו משהו אחר, הסתמכו בין השאר על גמרא נוספת. מקור נוסף, מקור מספר 5. תראו מה הסיפור שם. מה הסיפור שם? היית אתה, דאמרה ללהו גברה, זיל זבל ניארה מקריבי. ביקשה אישה, משליח מאדם, לך קנה לי קרקע מקרובתי, קרובה שלי, קרוב שלי, קרובה שלי. אז הזבן לה הולך וקנה לה. אמר לי אותו קרוב, אי הווה לי זוזי מהדרת לניאלי? כלומר, אם יהיה לי כסף, האם היא תחזיר לי בחזרה את הקרקע שאני מוכר לה? אמר לי, אומר לו אותו שליח, את ונבלה אחי, נבלה זה השם שלה, אתם אחים, אז תסתדרו ביניכם. כך זה התשובה שנתן. ועכשיו השאלה היא, מה המעמדה של הקרקע עכשיו? אחרי שהאח אמר מה שאמר, השליח אמר מה שאמר, מה עכשיו קרה פה? אומרת הגמרא, אמר רבא בר הבונה,
כל את ונב לאחי, אמר, סמך דעתי, ולא גמר ומקנה. או יש גרסה, לא סמך דעתי. יותר גרסה נכון, לא סמך דעתי ולא גמר ומקנה. זאת אומרת, בעצם, מה אומר פה, מה אומרת הגמרא לפי זה? היות שהיה פה איזשהו רצון של המוכר לעשות איזה סיכום עם, עם הקונה, והשליח לא אמר לו דברים ברורים, האם הקונה יסכים לתנאי הזה או לא יסכים לתנאי הזה? אמר, אתם תסתדרו. ממילא אין פה גמירות דעת מצידו של המוכר. ולמי שייך את הקרקע? למוכר. אומר הרב נפריים, לפי זה רואים ככה, יש הבדל בין מצב שבו יש תנאי, יש תנאי. הקונה והמוכר מסכימים על תנאי. שאז באמת עסקה גמורה עם תנאי. ועל זה מדבר הרמב"ם בהלכות מכירה. ויש מצב אחר שבו המוכר מגלה דעתו. מה הוא מעוניין? הוא לא קיבל מהקונה אישור לכך שהקונה גם מסכים לזה. הוא גילה דעתו שזה מעוניין. במצב הזה, היות שלא היה, לא הייתה הסכמה מפורשת של הקונה לתנאי הזה שהמוכר מעוניין בו, במצב הזה אין מחירה בכלל. כי לא הייתה גמירות דעת של המוכר למכור, אלא אם יהיה בטוח שהקונה מסכים לתנאי, והיות שלא היה בטוח שהקונה מסכים לתנאי, הוא לא התכוון למכור. למה אתה לא כסף? מה? למה קיבלת כסף? מה עם הכסף? לקבל כסף הוא מוכן? מה אתה יודע? הוא לא מוכן. אבל למכור, לא מוכן. יכול להיות שהוא קיבל את זה כדי להסכים, לבטל על הפנאי. זו השאלה. בוא נראה, אני שומע, אתה אומר, בוא נראה מחנה אפרים. אומר מחנה אפרים. כן, אלי. אתה לא מקבל את זה כי אתה כבר הולך עם הסמה. אתה מסכים לסמה. גם הודעה שמחרה עכשיו, מה היא אמרה? היא לא אמרה שהיא חייבת. המוכר, זה היה מוכר. לא, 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 המוכר שואל את השליח. המוכר שואל את השליח. לא חשוב, מוכר או מוכר, לא חשוב, כן? היא אמרה בסימן שאלה. זאת אומרת, זה לא בהכרח... רגע, אבל היא ציפתה לתשובה, היא ציפתה לתשובה. למה היא שואלת את השאלה הזאת? למה היא שואלת? כי היא רוצה לדעת. אולי לא תסכים למכור אם התשובה תהיה שלילית. גם התשובה לא... יפה, מצוין. אז כשאדם יפה, כשהמוכר שואל שאלה, שהיא בעצם יכולה להיות משמעותית מאוד בשבילו, ולא מקבל תשובה ברורה לשאלה הזאת. אז מה, הוא קיבל את הכסף. מה אני אומר? הוא קיבל את הכסף. אבל קבלת הכסף היא גמירות דעת. גמירות דעת למה? למה? אז למה הוא קיבל את הכסף? מה? מה? גזלן? למה הוא קיבל את הכסף? אולי, אולי הוא צריך... אני אקרא לי אמרה איזה אחר כך. מה? יש דברים אחרה. לא, אולי בעצם, אני יכול, אם אתה רוצה למה קיבל את הכסף, אולי בעצם, הוא, כמו שאמרתי קודם, היא רוצה לתת לו הלוואה. היא רוצה לתת לו הלוואה, היא מקבלת את זה עכשיו כביטחון. זה כל הסיפור. אין פה מחירה בכלל, זה הסיפור. בוא נראה את המחנה אפרים. וראיתי לראש, די גרי שם, והוא עובדה, כל התבנף לאחי לא סמך דעתי. זה הגרסה יותר נכונה, כמו שאמרנו, כי אחרי סמך דעתי לא ברור. לא סמך דעתי. ולא גמר ויקנה. וכן גרי סרמבה, והכי פירושו. כיוון שהשליח לא השיב לתשובה גמורה, הין, כמו שאמרת, הרי זאת לא סמך דעתה. כן, זה, אז גם המוכר, גם את האישה, כן? הרי זה סמך דעתה ולא גמרה והקנה. והקנתה צריך להיות, יש פה עיבוב, תראו אחר כך בן זכה לנקבה, לא ברור, אולי זה היה תדרוגינוס, אני יודע. לא ברור מה היה פה, המוכר, זכה או נקבה. אולי, יכול להיות. אבל אם היה משיב להין, כמו שאמרת, אם השליח היה אומר להין, כמו שאמרת, הייתה גומרת להקנות על פי התנאי. ואם לא הייתה מביאה אדמים, זאת אומרת, אם המוכרת לא הייתה מחזירה את הכסף חזרה, היה מכך קיים. אם הייתה מביאה, היה מכך בטל מעיקרה. אבל היות שכאן לא התנו, לא הייתה, אז לכן לא גמרה להקנות. ואז לפי זה הוא רוצה ליישב את הסתירה שבין הרמב"ם במקור 2 לבין המקור 3. מקור 2 לא עוסקים במכירה. לא עוסקים במכירה. אגב, זה גם מתאים, כי מקור 2 זה בהלכות מלווה ולווה. לא עוסקים במכירה. עוסקים בעצם בדבר שהוא כאילו מכירה, אבל בעצם אין בו גמירות דעת של המוכר למכור, ולכן שם זה ריבית קצוצה. במקור 3 עוסקים במכירה, תראו, נראה בפנים. לכל שהתנה המוכר, ואמר, כשיהיו לי מעות, תחזירם לי. ולא חיזק דבריו עם הלוקח, ואמר לו, בתנאי גמור, אני מוכר לך,
הרי זה לא שמח להקנות כלל. שאם היה בדעתו להקנות, היה מחזיק תנאו עם הלוקח כדרך כל המתנים, שעושים תנאי ביניהם עם הסכמה דו צדדית. ומי שומח, היבה יאוב דד עיניו לה, אם היה השליח משיב להין. כמו שאמרת, הייתה סומכת דעתה להקנותו על פי התנאי. אבל כיוון שהשליח לא השיב לתשובה ברורה, לא שמח דעתה ונמצא שהתנאי הווה מן המוכר לחוד, וכל עוד שלא הודע על התנאי, הלוקח הרי זה לא גמר להקנות כלל. אבל אם היה מתנאי מהלוקח ואמר לו, אם יהיו לי אמהות תחזיר לי, ואמר לו הלוקח הין, הרי זה גמר להקנות על פי התנאי, ואם יבוא אדמים אין כאן מחר, ויביא אדמים את המחר, כן, ואם לא יביא, הרי המחר קיים, ואם אכל הפירות, הלוקח אבי אבק ריבית, לצד אחד בריבית, אינו אלא מדרבנן. זאת אומרת, שימו לב, אני חוזר עכשיו, פה יש פה עוד נקודה שרמתי לה קודם. אומר פה המחנה דבר כזה. אם הייתה פה אמירה חד צדדית של המוכר, בלי שהוא קיבל הסכמה של הקונה מפורשת, אין פה בכלל גבירו דעת למכור. זה המקרה שעליו דיברנו בנבלה, וזה מה שעוסק הרמב"ם בהלכות מלווה ולווה, במקור 2. אם הייתה פה התניה, אז כל עוד שלא יחזיר הקונה את הכסף, הרי במצב הזה זה שייך לקונה, אבל איך שיחזיר, המקח בטל מעיקרה. כלומר, גם פה, גם במקרה הזה, אסור לקונה לאכול פירות, אבל פה זה לא ריבית קצוצה, אלא רק ריבית, רק אבק ריבית, ריבית רבנן. מדוע? מדוע? בגלל שכאן בעצם יש פה ספק. איננו יודעים מה יקרה. אם בסוף המוכר יממש את האופציה ויחזיר לקונה את הכסף, אז באמת יתברר למפרע שהכל היה שייך למוכר, יש פה ריבית. אבל אם המוכר לא יממש את האופציה ולא יחזיר לקונה את הכסף, נמצא שהקרקע שייכת לגמרי לקונה. ואז מותר לו לאכול. נמצא אם כן שכל עוד שלא, אנחנו לא יודעים מה יקרה, יש פה ספק, ולכן זה ריבית דרבנן, זה צד אחד בריבית. זה ריבית דרבנן, לא בטוח שזה ריבית, כי ייתכן שזה שייך לו, ייתכן שלא שייך לו. לא בטוח שזה ריבית, ולכן זה אבק ריבית. לעומת זאת, במקרה שבו המוכר מתנה באופן חד צדדי, ולא מקבל תגובה מהקונה, במצב הזה אין פה בכלל מחיר. ולכן שם אכילת הפירות על ידי הקונה, מה היא? היא ריבית דאורייתא, ריבית גמורה. כי אין פה בכלל מכירה, לא אפילו ספק. זה ודאי שאין פה מכירה בכלל. זה מה שרוצה מחלפאי לומר. נמשיך הלאה. למה, אין הרמב"ם מבחינה צורנית, הרמב"ם היה מאוד מדויק. כן. את ההלכה הראשונה נכניס בלכות לבאום. ואז הוא מראש אומר לנו שתקרא לעסקה מוכר או לא מוכר, זה לא משנה. ‫הכינוי של הישראלים שלנו, ‫ופה, כשהוא באמת מתקדם, ‫כשהוא מדבר על הקנאה, ‫הוא מכניס את זה במחירה, זה פסמור. ‫אז זה מצוין, זה מסתדר טוב. ‫אני אתן לך עוד דיוק יפה מהרמב״ם. ‫עוד דיוק מהרמב״ם שמחזק את זה. ‫תראו בבקשה, במקור 2, ‫מה לשון הרמב״ם, ‫תראו איזה כל מילה חשובה פה. ‫המוכר בית או שדה, ‫ואמר המוכר ללוקח. ‫ואילו במקור 3, מה כתוב? ‫מי שיקנה לך ויתנה עליו. זה ממש מדויק, שבמקור 2 מדובר באמירה חד צדדית של המוכר, ובמקור 3 מדובר בתנאי. בתנאי. תנאי זה אומר שיש פה הסכמה של שני הצדדים לתנאי. למה? למה זה אבק ריבית ולא ריבית במובן הזה, שכשהקרקע תחזור, כשהוא יחזור וישלם, זה הפך להיות ריבית ממש. אבל זה לא ריבית קצוצה. כי ריבית קצוצה... אז אני מסכים איתך. אתה צודק, אבל עדיין, היות שבשעה שאני משתמש בקרקע, בשעה שהקונה משתמש בקרקע, לא ידוע האם זה מותר או אסור, לא ידוע מה יקרה, לכן בהגדרה זה לא ריבית קצוצה. ריבית קצוצה זה כאשר ברור מראש מלכתחילה, בשעה שהכסף ניתן כהלוואה, ברור מראש שיש פה עכשיו טובת הנאה שמקבל הלווה. פה בעצם כשהוא משתמש, לא בטוח שהוא מקבל טובת הנאה אסורה, אולי זה מותר. אז היות שכך, לכן זה לא ריבית, זה נקרא צד אחד בריבית. כי יש אפשרות שכן, יש אפשרות שלא, לכן זה לא ריבית קצוצה. אז מה דין הפירות בכל התקופה הזאת, במקרה של התנאה? במקרה של התנאה, יוצא לכאורה לפי זה, לא לכאורה, כן? נראה אחר כך שהמחנה אפרים עצמו מבחין בשני סוגים של התנאה. אבל במצב הזה יוצא, שאם יחזיר, אם המוכר יחזיר את הכסף לקונה,
אז הקונה צריך להחזיר לו גם את הפירות. אז הוא צריך לנקות לו. יצא עכשיו להחזיר לו את הפירות. יצא להחזיר לו את הפירות גם כן. כלומר, בוא נאמר לפחות ראוי שיחזיר. לא בטוח שהוא יחייב, שאפשר לתפוע ממנו את זה, כי ההלכה היא שרק ריבית קצוצה יוצאה בדיינים, אבק ריבית לא יוצא בדיינים. אז לתבוע ממנו תשלום על הפירות, הוא לא יוכל. מבחינתו של הקונה, ראוי שיחזיר. ראוי שיחזיר. ככה נראה. אולי ראוי שיחזיר. אבל, כן, אבל לא, לא, ולא יש אפשר לתבוע ממנו את זה. בסדר? אבל מלכתחילה היה אסור לו לאכול את זה. כי מלכתחילה ספק. מלכתחילה היה אסור לו לאכול את זה. כן? אני רק רוצה לומר שהדבר הזה, וזה נראה, לא נראה כבר היום את זה, כן? זה מאוד מזכיר את הנושא של בתי הרי חומה. שגם שם בעצם זה נוצר אותו מצב כזה שמשך כל השנה שבה הקונה בית אוכל מהפירות, כל אותה שנה בעצם יש ספק מה יקרה בסוף. האם המוכר יממש את האופציה לגאול את זה בחזרה, ואז בעצם יתברר למפרע שלא היה פה כלום, אולי, לא יודע איך, עוד פעם, צריך להגדיר מה קורה שם. או, מה? זה מכר על תנאי דוחה. מכר על תנאי? דוחה. דוחה, מה הכוונה? נכון, נכון, יפה. בתוך השנה אני יודע מה קורה, נכון? נכון, יפה, אז זה די דומה. די דומה לדבר הזה, די דומה לדבר הזה, אבל עוד פעם, גם שם צריך לבדוק. גם שם צריך לראות בדיוק את הגדרים, זה לא נספיק לראות היום. בכל אופן, רק נסכם, רבותיי, נסכם מה שאומר כאן המחנה אפרים, במקום מספר 6, תראו שתי שורות מסוף העמוד, ונמצאנו למדת הרמב״ם, ג' חילוקים יש. האחד, כשהתנה המוכר לבד, ואמר לו, לכשיהיו לך מעות תחזירם לי, ואז לא גמר והקנה לו כלל, למעות אבו הלוואה מעכשיו, בין יביא בין לא יביא. זה המקרה של נבלה, בסדר? וזה מה שדיבר הרמב״ם במקור 2. השני, כשהתנה המוכר עם הלוקח, ואמר לו, אם אחזיר לך, המעות תחזירם לי. אמר לו הלוקח, הין, וכיוון שהתנה, תנאי גמור, עם הלוקח, שמך דעתו דגמר והקנה, על פי התנאים, ואם הביא דמים, המקח בטל, ואם לא הביא, המקח קיים. ועל זה דיבר הרמב״ם בהלכות. והפירות יהיו בינתיים אבק ריבית. אבק ריבית. אבק ריבית, כי יש פה ספק. זה לא ריבית, זה אבק ריבית. ועל זה דיבר הרמב״ם במקור מספר 3 בהלכה י'. והג' כשהתנה הלוקח מדעתו בשעת המכר, כשזה היה רק התנאה חד צדדית של הלוקח, שבלי שהמוכר התנה, שזה כמו שמה זה, אמר זה ג'סטה של הלוקח, זה לא בעצם תנאי במחירה, שאז גם המקח קיים, אלא שחייב הלוקח להקיים תנאו שיתחייב להחזיר. אבל פה חייב, כי לעמוד בדיבורו. לעמוד בדיבורו, זה לא מצד שיש פה משהו משפטי. לעמוד בדיבורו. מה? ואז הקונה יכול לאכול פירות לגמרי. זה לא מביא. נכון. זה לא מי שפרד. טוב, נשאיר בזה. כן, יעקב. שבוע הבא. טוב.